חזרתי נועם, ריבר, צהר. ניקול, את מטפלת בו? אין. אז, זה נוסחה של שטף. ואני צריך לא שטף, אלא שינוי שטף. מה משתנה במקרה הזה, אם אני רוצה למצוא, צהר? משתנה שדה, לכן. שינוי שטף ישווה לשינוי שדה מגנטי כפול שטח קבוע כפול קוסינוס אחד. במה תלוי שינוי של שדה מגנטי? שינוי של שדה מגנטי הוא תלוי בזרם, הנה אנחנו מגיעים לזרם שאנחנו חיפשנו מההתחלה. עכשיו, למה שווה, איך אני יכול למצוא את השינוי של שדה מגנטי? בגלל שרדיוס הרבה יותר קטן מהאורך, לכן אני מתייחס לזה כסילונית ארוכה. זה באמת לא חד משמעי מבחינה הזאת, אני מסכים שבשאלה אני הייתי מוסיף שזאת סילונית ארוכה. בבגרות בדרך כלל כותבים, הדברים כאלה דו משמעיים לא משאירים, אם כן, שאלות למשגיח, אליי, משרד החינוך וכל הדבר. משגיח אף אחד לא יודע. נכון, ואסור לו לדעת. המשגיח מעביר את זה אליי, אני בודק מול משרד החינוך, כותב לו תשובה בפתק, אם משרד החינוך עונה, והוא מקריא לפי זה. אז, אם B שווה, מי זוכר את הנוסחה של סילונית ארוכה? זה יוכל F, I, N, K, L. אז במקרה שלנו זה דלתא B שווה לדלתא I, L, K, L. מה? מיו קבוע פרמביליות של ריבוע. לא שאסור, דלתא I. לא שאסור, הרבה יותר נוח להשתמש ב-4 פאי כפול 10 מינוס 7. לא מה שמופיע בסוף של דף נוסחאות. לא, לא בזה. עמית, תעבור מקום לא, שאתה מאוד מאוד פעיל ולא בכיוון הטוב. בואו נראה איך אני מגיע לחישובים. מתחיל, אני אעשה הצבא בלי לפתח נוסחה, או שאני לפתח נוסחה סופית. מה הבעיה? לא, לא. לא, יהיה מלא אותיות. יהיה מלא אותיות. כל עוד אותיות. כן, אוקיי. צריך למצוא את ה-I שם. אז ננסה. ננסה באותיות. צריך למצוא את ה-I. זה דלתא I. כן, צריך למצוא את הדלתא I. זה ה-I שצריך. את זה אני צריך למצוא. איך אני רוצה את הדלתא? בסדר. אפשרי, אני חושב שאפשרי. אוקיי, אז נתחיל. כדי למצוא דלתא, אני מתחיל מלמעלה. תם מושרה שנוצר בסילונית אחת, לא בסילונית אחת, בכריכה אחת. תם מושרה יהיה שווה ל-I מושרה שנתון כפול R חלקי N2. בסדר? שלב ראשון. למה זה N2, מיקי? לא יודע, אני עושה באותיות ואז מציג. N2 זה כמות ליפופים במעגל הזה שמחובר לנגד, הקצר, החיצוני. לא, אז למה זה N2? כי שם זה N2, תסתכל בשאלה עצמה. כמות ליפופים קטנה יותר בזה שמלמעלה, החיצוני, הגדול, לא יודע איך לקרוא. הזה שלא מחובר לסוללה. הלאה, אחר כך. דלתא כעם מושרה, כלומר I מושרה כפול R חלקי N2 שווה ל-N1 דלתא P חלקי דלתא T. מפה נובע אני מגיע לדלתא P. דלתא P מינוס אני לא כותב, המינוס זה רק כיוון לפי חוק לנץ. מפה דלתא P שווה ל- I מושרה R דלתא T חלקי N1 כפול N2. מינוס אמרתי, מינוס זה רק כיוון, לא מציבים אותו בחישובים. הכיוון הזה שעושים נגד דווקא וכן הלאה זה מינוס. מפה קיבלתי דלתא F, זה הביטוי הזה שווה ל-T
דלתא D, F, קוסינוס אלפא, ניקול ויוחאי, צאו החוצה בבקשה. לא, דברו בחוץ, באמת. היא עושה בדיוק אותו דבר מה שאני עושה. צאו החוצה ושם תדעו. לא קשור. לא קשור, אז עושים. הלאה. רק שאני ארשום את זה בצד, כי אני עובר ללוח הבא. דלתא P שווה זרם מושרה, התנגדות. דלתא T חלקי N1, N2. ואני מציב את זה ל-B, אז קוסינוס אלפא. אז, היינו שדלתא B כפול S כפול קוסינוס אלפא, שזה שטף, שינוי שטף, שווה ל-I מושרה R דלתא T חלקי N1, N2. מפה אני צריך להגיע לשטח, שטח זה פאי R בריבון, נתון רדיוס? כן. אז דלתא B, דלתא B שווה ל-I מושרה, טוב, זה היה מושרה, R דלתא T חלקי N1, N2, כפול פאי R בריבוע, קוסינוס אלפא שווה ל-1, לא רושם, זה דלתא B, והדלתא B הוא שווה ל-מיו 0, I, N חלקי L, כאשר N זה N1, N1 חלקי L, וזה שווה לכל המפלצת הזאת, זרם מושרה, R, דלתא D חלקי N1, N2, כפול פאי R בריבוע. זהו, מגיעים לזרם, סופי. זה דלתא I, אז דלתא I שווה ל... שינוי זרם, דלתא I שווה ל... כל מה שהיה פה, I מושרה R דלתא G כפול L, חלקי, מיו 0, N, 1, זהו, נכון? לא תהייתי במשהו, I, N, 1, ועוד N, 1, נכון, N, 1 בריבוע. זה מה שקיבלתי, עכשיו אפשר להציב. אוקיי, דלתא I שווה, אני כותב על הלוח. זרם מושרה זה 4 כפול 10 מינוס 4, נכון? זה הזמן. אז מה קורה זרם מושרה? 8.22, 8.22 כפול מה? 10.22. מינוס 3, רגע, 8.22 מיליאמפר? כן. כפול התנגדות של הנגד 12 אום, כפול דלתא T. מה? כמובן, כרגיל, קצת. תודה. ואין שתיים גם נעלם. לא. אין אחד ואין שתיים נעלם. למה אין אחד בריבוע? כי יש אין אחד ועוד אין אחד. טוב. כפול דלתא, זה דלתא T, ולמה שווה L? שווה F כפול 0.2. חלקי. N2 זה 20, כפול מיו 0 זה 4 פאי כפול 10 מינוס 7, כפול N1 זה 500 משהו כזה? 500 בריבוע כפול פאי וכפול רדיוס 2 סנטימטר, אז זה 0.02 בריבוע. אם מישהו יכול לחשב את זה בבקשה. תשובה? תשובה בסדר, יש מתנדבים, אני... מינוס 7 ומינוס 7 הולך. כל העשיריות הולכות. איפה מינוס 7 ומינוס 7? 10 ומינוס 7. מינוס 7, נכון, מינוס 7 ומינוס 7 הולך. עכשיו, אתה יכול לשלוח את ה-4-12 ותשאיר 4-12, טוב, נמשיך. דלתא I שווה. 8, 8.22
כפול 12, כפול 4, כפול 2, כפול 10 מינוס 1. חלקי. למה 2? כאן 2 כפול 10, כפול 4 פאי בריבוע, כפול זה 25, כפול 10 בחזקה 4, כפול 2, 10 מינוס 2 בריבוע. אוקיי, מה עוד אני יכול לצמצם? 10 מינוס 4 עולה 4. 4, וזה אפשר לצמצם. וגם 10 ברביעית ו-10 מינוס 2 בריבוע גם. רגע, 10 רביעית, נכון. זה הולך, לא. יופי. עוד זה. אז, דלתה I... 2 ו-2 עולה, רגע, 2 ו-2 עולה. דלתה I שווה איפה עוד? 2. וגם 10 ו-10. ו-2. 10 ו-10. לא, איפה את המסר? זה 10 מינוס 1. נכון. אז שווה, כאן אני מקבל 0.822 כפול 12 חלקי 4 כפול 3.14 בריבוע כפול 10. תקשיב, את ה-10 ואת ה-זה אתה יכול להכניס אותו. זה 10 במחשבון, לא? זה החישוב הזה 1 מלא אפר? זה ערך מרבי, כלומר אם הוא מתחיל מ-0, ניקול קידמן, אמר שיצא לך בחישוב, אתמול. את יכולה... טוב מאוד. אני יודע. איפה טעיתי? אוקיי, מתמטיקה. לפי החישוב הזה זה לא יוצא? אני אמרתי לך, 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 אני אמרתי זה כאן מושרה שהוא נוצר ב-20 לקופים. אולי צריך להוריד את הקטע של ה-20 לקופים? אז זה מה שזה אומר. תן לשנייה לחשוב. זה כאן מושרה כולל. כלומר, אם יש לי זרם מושרה כולל, בהתנגדות כוללת, אני מקבל כאן מושרה כולל. לא צריך, אתה כולל, אתה לא צריך זרם. זה מסובך מדי. לא, אני לא עושה עם ההתאמה. אוקיי, מה שאני יכול לעשות, דבר יחיד, זה לבדוק את היחידות מדידה. אני אומר, תכפילו את הכל בכמה. רגע, לא, כן. חמש כפול מינוס שלוש, עשר מינוס שלוש. תראה את הפישוק שלך ואני בינתיים אבדוק את היחידות מדידה. תראה, אילן, התשובה זה 0.025, נכון? אז זה בעצם אולי טקטי. לא, לא. לא, היום. אני לא יודעת עכשיו, אני עכשיו לא מסכים. לא משנה, תעשי, אני אבדוק יחידות מדידה כאן בצד. מה קיבלתי? כפול 20 זה צדד. מה? אם זה לוקח הכל כפול 20, מה שחשבת שם? כלומר, כשאני טעיתי בהתחלה הזה של 20 לפוקים? זה לא משנה, אבל זה אינסטיין. אם אני מגיע שכתוב שם למטה ב-20, יוצא... קודם כל תנו לבדוק יחידות. שינוי, זרם, כן. אוקיי, אני אגיד לכם. לא פשם? תגידי, תביא לי בינתיים רק שנייה, תני לי להעתיק את הנוסחה, אני רוצה לבדוק יחידות. דלתה I שווה ל-I כפול R כפול דלתה T כפול L חלקי N כפול מיו 0 כפול N 1 בריבוע פאי R בריבוע. טוב, אז לוח ותכתבי פשוט. אני
דלתא I. פתרת בעיה, גיל. אה? פתרת בעיה, גיל. זה לא שמענו, כפול 20. הקטע של הפר ליפוף, תוריד את ה-20, תקבל תשובה נכון. כן, זה לא סתם יוצא בגלל חצי. זה בעצם מעגל שלם שמולה את כל ה... אז זה מפריע לי. הפר ליפוף הזה. זה מפריע לי. ב-20 ליפופים. כאשר אנחנו מוצאים... אנחנו מצאנו בחלק הזה, מה מצאנו? כאן מושרה, נכון? כאן מושרה, מצאנו כזרם חלקי התנגדות, וזה כולל. לא יודע, לא נראה לי. אני חושב שזה צריך להיות בכל מקרה עם 20 לקוחים. למה אתה קם פריקו? יש לך מעגל שריפו, מעגל שריפו, אתה צריך לדרוק בפרקושות, סיבה. זה לא פריקו. זה לא יש. זה סכום של כל איתו. מה מצאתי? יש זרם מוצא משקול לקרוא לי את השאלה? אני חושבת שהיה פה מוצא של זרם של C-N2. הזרם מגיע ל... הזרם במעגל קיצוני מגיע לכך וכך במשך זמן מסוים. אז התקעה מושרה בכל מעגל קיצוני. התנגדות R כוללת התנגדות של כל הקריכות. את זה לא שמתי לב. לכן מה יוצא לנו? ש-N2 נעלם N2 פה. מיקי, לגבי כולם נופלים בבגרות. אם אתה פותר את זה שאני פתרתי, אתה מקבל פחות 10% מהסעים. ואז יש לך גימל. מה? ואם ידעת גימל ואתה מציב לגימל את התוצאות של ב' לא מורידים על זה כי זה טעות בלא, אבל לפעמים יש טווחים שקוראים דברים כאלה שאים נגידם זה לא משנה, כלל כזה אם אתה מציב, ואני גם בודק לפי זה וגם בבגרות אם אתה מציב תוצאה של סעיף שכבר הורידו לך נקודות ובגלל שאתה הצבת קיבלת תוצאה כך וכך, לא מורידים על זה פעמיים אחד, רק בתנאי שלא קיבלת תוצאות לא הגיוניות כלומר, אם סתם אתה קיבלת מהירות שגדולה ממהירות האור, או לא יודע, משהו שהוא בלתי אפשרי, או שמכונית נוסעת במהירות של לא יודע מה, או זמן שלילי או משהו כזה, אם אתה קיבלת את זה, וכאילו, לא עשית עם זה שום דבר, המשכת, זה לא נשאר טוב נגמר. אם קיבלת תוצאה לא הגיונית, אתה מקסימום יכול לכתוב. קיבלת תוצאה לא הגיונית, כנראה שיש טעות כך וכך. רגע, ואם קדמתי את זה, בשביל להמשיך, אם שואלים נגיד מה ה-I, נניח I שווה 5, אז כן. לא, אבל זה מסוכן, יכולים להגיד לך על זה... שנייה. נניח לא, נניח זה חשד העתקה. כן, אבל בואי נקרא, איליה, בואי נקרא מה עשיתי, כתבתי נניח התשובה שווה ל-A, ואז המשכתי עם A ולא נסתם שהורידו לי את זה. הורידו או לא? לא הורידו, לא הורידו. A, כן. כאילו A. פרמטר כלשהו, נכון. זה בסדר. אם אתה תכתוב שנניח שזה שווה למספר כלשהו, זה כבר יכול להיות חשד העתקה. כי מאיפה אתה יכול לקחת מספר? נניח שזה, לא, מה שאומר יוחאי זה רעיון טוב. רק אם הייתם מישהו שאמרנו, נניח שפי שווה לארבע, ובאמת פי שווה לארבע. זה שיט. טוב, סיימנו שאלה הזאת?
יש שם עוד משהו? מתח חילופין אתם לא למדתם. יופי, אפשר שאלה? סיימנו עם זה, כן. יש לי שאלה ל... רגע, תנו לי לעצור את זה. השראה.